שבת בעזרת השם שבת יתרו. יש סיפור שקרה בסיביר. פעם היו מגלים אנשים לסיביר. כל מי שלא שמר נאמנות לאמא רוסיה או ששמר מצוות, הגלו לסיביר. ישיבות שלמות הגלו לשם. אחת הישיבות זה ישיבת נוברדוק. את הרב גלינסקי, הרב יעקב גלינסקי, הגלו לשם עם 100 בחורים. פיצלו ביניהם 50-50 ושרפו להם את כל התפילין. אבל לא הצליחו את כל התפילין, הם הצליחו להבריח כמה תפילין ביניהם להחביא אותם. היו מחביאים אותם בשדות. הם היו חוטבים עצים מהבוקר עד הלילה, מינוס 50 מעלות. זה טירוף, אתה יכול לשפוך נטלה ולראות תמה הם קופאים תוך כדי תנועה. הם היו חוטבים עצי ענק בתוך היערות שם בשלג. והייתה הפסקה של 20 דקות בין עץ לעץ, הם היו מהר תופסים פינה בלי שיראו אף אחד, חושפים את הידיים בקור, מניחים תפילין ומורידים אותם מהר, אין זמן אפילו לקריאת שמע. משתי סיבות, א', שהיד לא תקרא ותתנמק, וגם הסיבה השנייה, כי אין הרבה זוגות תפילין, אז צריך להביא אחד לשני בהפסקה. כשהרב גלינסקי הגיע לארץ, הוא פגש את החזון איש, והוא סיפר לו שהוא היה בסיביר וכו', והחזון איש מסתכל עליו בעיניים בורגות, אמר לו, רגע, ואיך הנחתם תפילין? אז הרב גלינסקי אומר לו, למה אתה לא שואל אותי אם הנחנו תפילין? איך אפשר להניח תפילין? אמר לו, כי אתם יראי שמיים. ואני יודע שאתם הנחתם תפילין. אני פשוט שואל איך עשיתם את זה. איך הצלחתם מינוס 50 מעלות קור להניח תפילין? זה שהנחתם זאת עובדה, אתם יראי שמיים בתכלית. שם השם נישא עליכם, בעיניים בורקות, ממש דמה, חזון איש. אני יודע שאתם הנחתם תפילין, רק אני שואל איך. באיזה דרך מתוחכמת, באיזה תחבולה הצלחתם לעשות את זה. וזה רמוז הפרשה, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תגידו את השם שלי לשווא. אל תברכו ברכה של הצריכה, או חלילה ברכה לבטלה. תיזהרו שאתם נושאים את שם השם. זה הפשט. אור החיים אומר, יש פה עוד רובד, על פי הרמז. יש אנשים שנראים כלפי חוץ בלבוש שלהם כאנשים יראי שמיים. הם נראים כלבושים עם בגדים שאנשים חשובים, כרבנים, כאנשים שמייצגים ציבור, אבל הם לא עושים מעשים טובים. הם מתנהגים בדרכים לא טובות, במידות שלהם, בצורה שלהם, בהלך רוח שלהם. הם לא מייצגים את שם השם. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. אל תישא את שם שמיים לשווא. אם אין תוכחה כברך, אם אתה לא בפנים כמו שאתה בחוץ, אל תתלבש כמו שאתה מתלבש. אל תחלל שם שמיים. גם זברה לובשת שחור לבן, אף אחד לא מבקש ממנה ברכה. וגם לתיש יש זקן. וזקן זה רק עניין של זמן. אז צריך להיזהר לפעמים במראה שהאדם שם על עצמו את שם שמיים, אבל הוא בפנים לא כזה. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. וזה מה שאמר לו החזון איש. שם השם ניכר עליכם. אני לא שואל אם הנחתם תפילין, אני שואל איך הנחתם תפילין. כי אני יודע כמה יראת שמיים יש בכם. השם יזכה אותנו בעזרת השם.